שלום לכולם. בסרטון זה נסכם את החידושים והיכולות המרכזיות בגרסה R2017B של משפחת מוצרי מסרוקס. בקרוב יעלו סרטונים נוספים אשר יציגו בצורה יותר מפורטת וטכנית יכולות בסביבת מטלאב ובסביבת סימולינק. יש לציין שהגרסה הזמינה כבר להורדה לכל הלקוחות אשר נמצאים במסגרת חוזה החזקה ושדרוגים. הגרסה כוללת כמובן עדכונים לכל משפחות המוצרים של מסרוקס, כלומר גם למוצרים בסביבת מטלאב וגם למוצרים בסביבת סימולינק. בגרסה הזו נוספו 6 מוצרים חדשים, בוצעו 9 עדכונים מרכזיים לכלים קיימים, שזה בעצם כמו להוציא כלי חדש, ובוצעו שני שינויים במודלי הרישוי של מודלים של מוצרים קיימים. כמו בשנה וחצי האחרונות, גם בגרסה הזו נוספו יכולות מאוד משמעותיות לתחום הלמידה העמוקה, והתווספו יכולות נוספות בתחום זה. בעזרת הכלי החדש, Text Analytics Toolbox, ניתן לבצע ניתוח של מידע טקסטואלי ולהגיע לתובנות נוספות בתחום ה-NLP. בעזרת ה-GPU קודר, ניתן לייצר קוד אשר יכול לרוץ בצורה עצמאית על גבי רכבי GPU, ולמעשה להאיץ את תהליך המעבר מסביבת פיתוח לסביבת פרודקשן. דגש נוסף ניתן גם לתחום ניהול המידע ההנדסי, כגון ניהול דרישות ומודלים, וכדי לאפשר סביבת ביקורת וויריפיקציה נוחה ומהירה יותר. העדכונים המרכזיים בסביבת מטלאב כוללים שדרוג נוסף ליכולות הקיימות בסביבת ה-Live Editor. כעת קיימים סיינים רבים המאפשרים לבצע תהליך אוטומטי של מתן ערכים, מידע קונטקסטואלי, תיקון שגיאות, יכולות גרפיות ועוד. בעזרת הפונקציה GeoBubble ניתן לייצר מפת בועות אינטראקטיבית, והפונקציה WordCloud תייצר מפת מילים בעלות גודל משתנה בהתאם לתדירות החזרה על המילה בטקסט כלשהו. הפונקציות BeanScatter, Plot וScatter תומכות כעת בביג דאטה בעזרת היכולת של TollArrays. מי שלא מכיר יכולת זו או לא עשה בשימוש עד היום, מוזמן להיכנס ולראות סרטון שלנו בנושא TollArrays. נתקלתם פעם בקשיים ממעבר בין גרסת מטלאב ישנה יותר לחדשה? הדוח החדש יסייע לכם בביצוע מעבר פשוט וקל יותר בין הגרסאות. אם אתם עובדים עם תוכנה בעלת ממשק ל-C++, כעת תוכלו לעזור בממשק של המטלאב אנג'ין, בכדי להעביר מידע בין תוכנה זו לבין מטלאב. יכולת זו מאפשרת גם לספקי תוכנה אחרים להתממשק בקלות יתרה לתוך מטלאב, ולהרחיב את היכולות הקיימות שלהם. העדכונים המרכזיים בסביבת סימולינק כוללים את ה-Simulation Manager, שהוא כלי מרכזי לניטור, בחינה ותצוגה של התקדמות הרצת סימולציות והתוצאות שלהם. Schedulable Components מאפשרים בנייה ויצירה של סמנטיקה חדשה בסביבת סימולינק, המאפשרת לייצר תזמונים ולבחון השוואות של תזמונים בתוך סביבת הסימולציה. יצירה אוטומטית של סימולינק פרויקט מתוך פרויקטים וספריות קיימות, בכדי שכולם יוכלו להשתמש ביכולת הזו. ולבסוף, היכולת שהייתה קיימת בסימולינק ריפורט ג'נרייטור לביצוע השוואה ומיזוג בין מודלים קיימים, עוברת ישירות לסביבת סימולינק ולא תצריך יותר רישיון נפרד. ההשוואה בין מודלים של סימולינק מתרחשת כמובן גם ברמת הבלוקים והקווים המחברים אותם, גם ברמת המידע הנדרש לצורך הרצתם, וגם ברמת הקונפיגורציה הנדרשת להרצת המודל. יש לנו מספר מוצרים חדשים בגרסה זו. ה-GPU קודר, שמאפשר לבצע יצירת קוד קודה עצמאי ישירות מתוך קוד מטלאב, ויכול לרוץ ישירות על גבי רכיבי GPU של חברת NVIDIA. LTE HDL Toolbox, כלי המאפשר למדל מערכות תקשורת LTE ולקחת אותן ישירות להרצה עצמאית על רכיבי FPGA ו-ASIC. וה-Text Analytics Toolbox, המאפשר ניתוח ומידול של מידע טקסטואלי. המוצר Simulink Verification and Validation מפוצל לשלושה מוצרים נפרדים, בהתאם ליכולות שהיו קיימות בו. כעת תוכלו לרכוש רק את היכולת שנזקקתם לה, ותוכלו לקבל שדרוג ומענה מהיר יותר לבקשות שלכם. הסימולינק צ'ק יצייע לכם בבדיקת התאמה לתקנים וקווים מנחים קיימים. הסימולינק קאבריג' יצייע במעקב ובחינה של הקאבריג' של המודל והקוד הנוצר ממנו. והסימולינק ריקוויימנטס יאפשר לכתוב, לנהל ולבדוק כיסוי של דרישות בין מערכות ניהול דרישות חיצוניות, דרך מודלים של סימולינק ועד לקוד הנוצר. לפישוט התהליך נוספים גם תהליכי בדיקה לצורך וריפיקציה. גרסה זו היא אחת הגרסאות המשמעותיות ביותר בתחום הלמידה העמוקה. בין החידושים והיכולות החדשות ניתן למצוא ב-Neural Network Toolbox תמיכה ברשתות Directed Acyclic Graph או DAG לשיפור הדיוק ושילוב מודלים קיימים בתוך סביבת מטלאב. תמיכה ברשתות Long Short Term Memory או LSTM בכדי לבצע סיווג וחיזוי של מערכות משתנות בזמן. נוספו תצוגות וגרפים לבחינה של התקדמות במצב האימון של הרשת, ביצוע עיבוד מקדים של תמונות לביצוע ריסייז או אוגמנטציה של תמונות קיימות לטובת תהליך האימון.
בקומפיוטר ויז'ן סיסטם טולבוקס נוספה האפשרות לבצע סיווג לאזורי פיקסלים בתמונות בכדי להציג ולעשות שימוש בתוצאות פעולת הסגמנטציה. ולבסוף נוסף המוצר GPU קודר שאותו כבר הזכרנו קודם, ויש לציין שהוא תומך ביצירת קוד לכל סוגי הרשתות הנתמכות על ידי מטלאב. מעבר למה שכבר ציינתי, יש להדגיש שכל הכלים מפורטים כאן עברו תהליך של עדכון מרכזי. משמעות העדכון היא שנוספו יכולות חדשות, התווספו כלים נוספים, שולפו פונקציות רבות, וכמובן שופרה מהירות הריצה והחישוב במהלך השימוש בכלים אלו. אני ממליץ להיכנס לרליס נוט של הכלים הללו, בכדי לראות יותר לעומק כיצד שינויים אלו יכולים לשפר את תהליך העבודה שלכם. אז איך אנחנו מתקינים את הגרסה החדשה? הדרך הקלה והפשוטה ביותר, פשוט להיכנס לאתר של מסורס, לבצע לוג אין לאקאונט שלי, לחשבון שלי, לבחור את הרישיון שלי מתוך רשימת הרישיונות, וללחוץ על כפתור ה-Download. ברגע שאני אחץ לכפתור זה, יתחיל תהליך אוטומטי של הורדה והתקנה של התוכנה בגרסה החדשה. אז כל שיש לבצע זה להיכנס לאתר של מסורס, לחשבון שלי, וביצוע הורדה. במידה ואנו נתקלים בשגיאה כלשהי, אתם מוזמנים ליצור עמנו קשר בסיסטמטיקס, בטלפון 03-766-0101, או לפנות אלינו דרך האתר systematics.oil/massworks. אירועים קרובים שבהם ניתן לראות את החידושים הם סמינר למידה עמוקה ב-21 לנובמבר, וסמינר מערכות אוטונומיות ב-6 לדצמבר. גם כאן כמובן שהסמינרים ניתנים ללא עלות, כל שיש לבצע הוא להיכנס לאתר שלנו, של systematics, לבחור באירועים ולהירשם לסמינר אליו תרצו להגיע. מידע נוסף לגבי אחד הכלים ניתן לקבל באתר שלנו systematics.oil/massworks. ניתן כמובן להיכנס לבלוג שלנו ולקרוא על החידושים, וכמובן תמיד ניתן לדבר איתנו ב-03-766-0111 בכל שאלה שהיא. בימים הקרובים יצאו סרטונים נוספים לגבי הגרסה והכלים החדשים שיש בה, למשל לגבי הטקסט אנליטיקס טולבוקס, מה חדש בסביבת המוצרים של מטלאב ומה חדש בסביבת המוצרים של סימולינק. תודה על ההקשבה.